שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לשידור מיוחד. הזמנתי לאולפן חבר טוב ויקר, ואני קודם כל אקבל אותו בברוכים הבאים. שלום לך אלדד. זה הרגע היחיד שקבל אותי לפה. זהו, זה הרגע היחיד שיהיה פה חיוכים באולפן, כי הולך להיות פה מכות. אנחנו חברים, אנחנו הולכים לריב. כן. מה זאת אומרת? אנחנו כמו חברים, אתה יודע, זה כמו משפחה, אנחנו הולכים לריב, זה כמו על השולחן, בבית. לגמרי. אנחנו משדרים את זה הפעם גם לדף שלי וגם לדף שלך, אז בהזדמנות הזאת אתה יכול להיכנס באמת לדף שלך, ואתה יודע, לשתף אותנו מה החברים שלך, מה החברים שלך רבים, אני בטוח שהם... עכשיו את שומעת אותי? נו, אז מה, יש פה בעיה במיקרופון, נסדר את זה. יכול להיות שביבי ניתק את זה. אומרים שיכול להיות שביבי ניתק את זה, אז תביא לנו קבל מהיר, זריז, ותורידי לפרסומת בינתיים, זה יהיה ההזדמנות. אז חברים יקרים, בגלל תקלה קטנטנה, 10 שניות, אנחנו יורדים 20 שניות, מחליפים קבל ליתר ביטחון, רק לוודא שהדברים עובדים. בעולם הדיגיטלי המתקדם, סרט תדמית זה הכרטיס ביקור שלך. אז היום, יותר מתמיד, תכני הוידאו, זה המילה האחרונה, ואם אתה לא שם, אתה לא באמת קיים. אבל ליצור סרט תדמית איכותי ואפקטיבי, זה עולה הרבה כסף ומורכב ודורש משאבים, השקעה מרובה כדי לקבל תוצאות. אז בינתיים מה, תישאר בלי כלום? לי יש הצעה מרתקת עבורך. כפי שאתה יודע, אני בעסק הזה כבר 17 שנים. אני עוסק בתחומי המדיה והווידאו בציבור החרדים, נושם את המגזר, מבין את הצרכים והניואנסים שלו. אם אתה מנהל מוסד, עמותה, בעל עסק, מרצה או בכל תחום אפשרי אחר ומעוניין להזניק את העסק שלך קדימה, אני מזמין אותך לקבל הצעה חד פעמית. אתה תגיש ותפנה ללקוחות שלך מהאולפן הווירטואלי שלי. כאן באולפן תוכל לקריין מהטלפרונטר את הטקסט שלך ולפנות לקהל שלך בגובה העיניים, ללא מתווכים. ואנחנו נדע גם לשווק אותך ברשת. והכל, תקשיב טוב, במחיר חד פעמי של 1,500 שקלים. אז אל תחכה, חייג עכשיו. או תשאיר לנו כאן למטה את הפרטים. טוב חברים, אני חוזר לשידור. התנצלות, האמת שאצלכם כן שמעו. ואצלנו פה היה לחוץ איזה כפתור מיוט רק על האוזניות. אז הנה, אנחנו פה בשידור, וזה לא ביבי. הפעם זה לא ביבי. בוא נצלול ישר. דווקא אני רוצה... עקבתי, היה איזה סוג של בליץ תקשורתי בשבוע האחרון. ראיתי אותך במטה בערוץ 10, ראיתי אותך בשידורי לילה בערוץ 2, ראיתי אותך בערוץ 20, ראיתי שם אותך אצל גבי גזית. מחנה משותף אחד מאוד ברור שראיתי. לא נתת לימנים שלצדך לדבר. לא לעורך דין... שפטל. שפטל, ולא ל... איך קוראים לו? זה העורך דין של הימין הקיצוני, נו, בערוץ 10 בבוקר אצל אורלי וגיא. אוקיי. גם כן לא נתת לדבר. למה? לא נתתי להשתלט. לא השתלטת, השתלטת. אמרת את הנאום שלך. לא נתתי להשתלט. ואם אתה יכול להשתלט בעצמך, זה בסדר גמור. אז זה בסדר? אתה בא לדיבייט, אתה בא לאימות. אתה יודע, אנחנו מאוד יצרים פה בארץ. עכשיו, הימין רגיל לנצח, והגיע הזמן לתת לו מנח את הפיים. הימין רגיל לנצח? כן, בוודאי, מה זאת אומרת? בבחירות? בתקשורת? אין לנו כלום? מה אתה מדבר? בוא תתן לי איזה מגיש תוכנית פריים טיים. אתם עשיתם קריירה מהבחיינות. זה נכון. זה מחנה, זה לא המחנה הלאומי, זה מחנה הבחיינים הלאומי. והשמאל עשה קריירה מלהשתיק את הימין. כל פעם שמנסים לסגור את ישראל היום, לסגור את, לא לתת לשדר חדשות לערוץ 20. כל אחד שמנסה איכשהו לדבר משהו, ישר השמאל מוריד לו את הראש. עד כאן דבר המפרסם, ראש מחנה הבחיינים הלאומי. מה להרים את הראש?
אין, לא חסר ימנים. תגיד לי. בכל כלי התקשורת. תן לי. אין היום כמעט שמאלנים, אתה יודע, זה מצחיק. תן לי, בבקשם, שמות. שמע, אני לא רוצה לפגוע בעיתונאים שלא חשפו עדיין למי הם הצביעו בבחירות, אבל אני אומר לך שאתה... הדעות שמישהו מציג, כמו אריאל סגל, שקיבל... קלמן ליבסקין עשה איזה מלאכה. הוא משדר בכל ישראל עכשיו, הוא נקנה על ידי התאגיד. איפה בדיוק? בתור עלי תאנה, אחרי שעומדים להוריד להם גרזן על הראש. זה בלבולי מוח. מעולם לא היה ייצוג כל כך גדול לחרדים, לערבים, לימנים, לכל הקבוצות שלא היו מיוצגות הרבה שנים בתוך התקשורת. אבל לא מצאת לי עוד אחד ש... מה זאת אומרת? עמית סגל בפריים טיים, על מה אתה מדבר? עמית סגל, נכון. מסכים, אתה יודע מה בסדר. זה שיטה של בכיינים. מסכים, עמית סגל מצוין. כל דוגמה שנותנים, זה בסדר. תן לי עוד. תשמע, יש פאנל, יש פאנל שיושבים שם. נדב העצני. איפה הוא משדר בדיוק? כל יום שישי. כל יום שישי הוא בפאנל של אולפן 60, מה לעשות? וכמה, מי עוד יושב שם באולפן? בוא תתחיל לעשות את רינה מצליח, שאנחנו יודעים לאיפה היא שייכת, לרוני דניאל, שאנחנו שולחים... רוני דניאל, הוא מזמן כבר לא שמאל, אני לא יודע באיזה עולם אתה חי, רוני דניאל הוא מיינסטרים ישראלי, והמיינסטרים הישראלי הוא מצד ימין, הוא לא מצד שמאל. רוני דניאל הוא הדוגמה הכי לא נכונה להגיד שהוא שמאל. טוב, בואו ניכנס אבל לעניין. אבל אתה אומר במסגרת הבכיינות הכל הולך. הכל הולך. לא, אני עדיין חושב, אבל תדע, כאילו, אתה לא הסכמת לתת לי שימות, נתת לי הראל... תשמע, אני פשוט מכיר אותה באופן אישי, אז אני לא רוצה לעשות אאוטינג למי שלא עשה אאוטינג לדעה הפוליטית שלו, אבל אני אומר לך באחריות, אם אתה תעשה ספירת מלאי של... רוב חברת החדשות היום במדינת ישראל, גם בערוץ 10, גם בערוץ 2, זה כמעט חצי-חצי. אני חושב שזה... בטח בפריים טיים. בעיניי זה, אתה יודע, אין סיכוי, no chance, אבל בסדר. הנושא היום איכשהו בסופו של דבר יסבוב סביב ביבי, בגלל שאתה איכשהו לקחת... זה מאבק שאני מנהל, זה גאו. לקחת רובי צלפים, החלטת למקד. ואני דווקא רוצה לתקוף את זה מהנושא הכי חם שקיים היום בשטח, שזה התאגיד. יש לנו את שידורי התאגיד. אני רוצה לשאול אותך, לנסות, בוא ניקח צעד אחד אחורה. בשביל מה אנחנו צריכים, למה אני ואתה צריכים לשלם לשידורי תאגיד? שידור ציבורי, היה לנו 40-50 שנה שידור ציבורי, היה לנו משהו מזה? זה התקשורת החופשית, זה ערוץ אחד? לא, יש לך אינטרס לשלם לשידור ציבורי מסיבה אחת פשוטה, שלא יהיה מצב שמשדרים בטלוויזיה רק דברים שמביאים רייטינג. לכן יש שידור ציבורי, אתה רוצה להראות סרטים שלא מביאים בהכרח רייטינג, הם מאוד מאוד איכותיים. תעשה רגולציה. אין שום, זה לא קשור לרגולציה. אתה לא יכול ברגולציה לכפות על גוף מסחרי לשדר משהו שהוא מפסיד עליו כסף. אתה עושה אבל. בפועל יש סוגה עילית, יש חובה ליהודי, ליהודי. אתה שואל למה? אתה יכול להגיד, שמע, זה לא שווה לי לשלם, אז אני לא מתווכח איתך, זה הדעה שלך והיא לגיטימית לגמרי. אתה שואל למה עושים שידור ציבורי? עושים שידור ציבורי כדי שאפשר יהיה לשדר דברים שלא משדרים בערוצים מסחריים, ששם מה שקובע זה הרייטינג. אתה יכול לעשות רגולציה כזאת או אחרת, בסוף הפריים טיים המשמעותי, אתה לא תראה שום דבר שלא מביא רייטינג. בערוץ ציבורי, לא הרייטינג קובע, מה שקובע זה השירות לציבור. ושם אתה כן יכול לראות בפריים טיים הרבה מאוד דברים שאין להם שום סיכוי להיות בערוץ מסחרי. אבל זה לגיטימי שביבי, אתה אומר שזה לגיטימי שאני עכשיו שלא צריך שידור ציבורי, זה לגיטימי שביבי גם יחשוב שזה לא צריך שידור ציבורי? זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר, אני אשקם את רשות השידור, אלא אם כן אתה אומר שמה שהוא אומר לא, זכרת. לא, הוא אמר, כבר אנחנו נמצאים בשלב הבא, אומרים, לא רשות השידור, לא שום דבר, שמעתי בוא נסגור אני שמעתי אותו בכנסת. בסדר. תשאול אותי מתי שמענו אותו בפעם האחרונה, שמענו אותו בכנסת. לא, אני אגיד לך, בוא, יש, החוק אומר, הרעיון, החוק החדש אומר, שהתאגיד ישקף דעות של מגוון האוכלוסייה וכו' וכו' וכו'. ואז הם ישבו ונתנו, רצו עם זה, קחו 250 מיליון שקל, מתוך זה כבר... תראה, בוא נעשה סדר. הייתה רשות שידור, ביבי באומץ החליט לסגור את רשות השידור, אי אפשר לשקם אותה, עשרות ועדות, עשרות שנים, אף אחד לא... הראה איזושהי דרך שאפשר בכלל לשקם אותה. הוא קיבל החלטה מאוד מאוד אמיצה, הוא הוביל אותה עם גלעד ארדן, לסגור את רשות השידור, להקים את התאגיד הציבורי. הם יצרו את זה יצירה מאוד מאוד יפה של תאגיד ציבורי, שהוא מנותק כמעט לחלוטין מהקשרים פוליטיים, כי שר התקשורת ממנה שופט,
השופט ממנה ועדה, הוועדת איתור ממנה את המנכ״לים ואת המנהלים. וזה יפה מאוד, עד כאן הכל יפה מאוד. לא רק שזה יפה, נתניהו ראה את זה כהישג עצום שלו, והלך עם זה למערכת הבחירות. לא רק הלך עם זה למערכת הבחירות. ובסוף עכשיו זה בצוק איתן זה התפקשש לו. לא התפקשש לו שום דבר. הדבר היחיד שהתפקשש לו בצוק איתן זה המנהרות. ועל זה יש דוח מבקר מדינה, כי בימים הראשונים של המלחמה הוא היה אאוט לחלוטין, כמו שאמר בנט, לא אני אומר... כמו כל צהל. כמו שכל צהל לא היה אאוט לגמרי. יש מפקד עליון לצבא, זה הממשלה, נכון, אבל תפטר אותו ואת גנץ ואת... אני לא מפטר אף אחד, זה הציבור... אני לא מפטר אף אחד, זה הציבור מחליט את מי הוא מפטר, אבל בנט אמר... בינתיים הציבור החליט את זה אחרת. בנט אמר, מי שהיה באאוט בצוק איתן, זה ביבי בעניין של המנהרות. אז זה לא מעניין שהתאגיד הציבורי. זה ביבי, וזה הממשלה, וזה הצבא, זה כולם. בתאגיד הציבורי הוא העביר את זה, הוא התגאה בזה, הוא הפך את זה לדגל במערכת הבחירות, והתאגיד אוטוטו עולה לשידור, התאגיד גייס עובדים, חרדים, ערבים, ימנים, יש שם שני חרדים, סוגה. נכון. לא נכון, ממש לא נכון. כן יש נכון. שם עובדי חרדים, יש שם חרדים גם בהפקה וגם בעריכה, וכמעט בכל שכבה של שכבת העובדים שיש שם. יש שם שלושה, טעיתי. יש שם הרבה. מתוך ה-500 עובדים שגויסו, יש שם שלושה. ושרקי חזר לערוץ 2. לא, שרקי חזר. יש את עקיבא וייס. יש שם הרבה יותר ממה שיש בכל כלי תקשורת חילוני אחר. בסדר, בוא נסכם. זה נכון. ואפשר לקלוט עוד, והלוואי ויקלטו עוד, והלוואי ויהיו חרדים בפריים טיים, וערבים בפריים טיים, וימנים בפריים טיים. אני חסיד של הדבר הזה, ולתת לערוץ 20 חברת חדשות, מה שיותר. אין לי בעיה עם הדבר הזה. אבל השמאל לא. השמאל, מרץ, הגישו בגץ נגד... אני לא יודע את מי אתה מייצג, אני מייצג את עצמי, בסדר? אני בקושי אחראי על עצמי ועל משפחתי, בסדר? אז אני אומר את דעתי, צריך לתת לכולם, כולם צריכים ליהנות מהדמוקרטיה. כשכולם ייהנו מהדמוקרטיה, אז הם מגנים על הדמוקרטיה ומבינים כמה זה טוב לחיות בדמוקרטיה. אבל אחרי שביבי החליט להקים את התאגיד הציבורי, הסתובב לו איזה בורג. אתה מבין שהסתובב לו בורג? בן אדם יכול לחזור בו. בן אדם יכול, אבל הוא צריך לתת הסבר ציבורי, משום שזה הכסף שלי ושלך. הוא לקח... הכסף שלי ושלך זה יהיה 500 מיליון שקל כל שנה. לא, לא, הלך 250 מיליון שקל, בסדר. אתה יכול להגיד בסדר, תגיד כמה שאתה... לא, גם הוא, אבל הוא אומר... אני לא אומר בסדר. כשהלך הכסף הזה לפי מה שביבי עכשיו אומר, הולך לפח הזבל, והוא ייקח כסף חדש לשקם את רשות השידור. כשכל אחד אומר, אי אפשר לשקם את רשות השידור, אז אני מעדיף להיאחז במה שאמר כחלון, שזה נראה לי הדבר ואם, הכי... ואם יהיה סגירה טוטלית של כרגע לי... בכלל, שידור ציבורי? בוא נראה מה ביבי אומר, אני לא חושב שיכול לגרות אפרופו, את השידור הציבורי, לך, אבל מה שכחלון שומע, אומר... אני שמעתי עכשיו את אורנה בנאי אומרת, ועידו רוזנבלום, וכאילו מקבץ זה שפה אנחנו כמו צפון קוריאה, סוגרים פיות. אתה יודע איזה עוד מדינה לצבא יש? יש רק שתי מדינות בעולם שלצבא יש רדיו. אתה יודע איזה? אבל תראה, צפון קוריאה וישראל. אין גם הרבה מדינות שאתה מגדל את הילדים שלך, ובגיל 18 הם הולכים לגיוס חובה עם סכנת חיים עליונה. יש עוד צבאות סדירים בעולם שהגיוס שם הוא חובה, במדינות מפתיעות, אבל אין שם סכנת חיים ברורה ומיידית כמו שיש לחיילי צהל. אז במדינה כל כך מיוחדת... ולכן צריך לספק להם את יעל דן ורינו צרור. הצבא הוא חלק פה מהרבה דברים. זה מדינה דמוקרטית, ועדיין כל אירוע רב נפגעים לצערנו הרב. הראשונים שמגיעים זה הצבא. חניון נופל בתל אביב, הראשונים שמגיע זה הצבא. לא מגיע גוף אזרחי. הצבא מגיע, חיילי צהל מגיעים לחלץ אזרחים מתוך חניון שהתמוטט. אני לא מדבר על רעידות אדמה ועל דברים אחרים. אז מדינת ישראל היא קצת מיוחדת, וזה קצת קשה להשוות אותה לדברים אחרים. אבל יש פה שידור ציבורי של תחנה צבאית שנולדה לפני עשרות שנים. זה עובד מצוין. החיילים מתים על זה. כמו שאתה מבין, יש חיילים מצד ימין ומצד שמאל, חופשי כיפה ולא חופשי כיפה. יש שם גם הרבה חרדים בתוך הצבא, והחיילים מתים על השידור הציבורי הזה, ורואים את זה בכל המשאלים ובכל בכל הבדיקות. למה להרוס את זה? למה להשתגע ולהרוס את זה? כי זה עולה, לי ולך. הרבה דברים עולים פה כסף, אבל אתה אמרת שצריך לתת הסבר אם זה עולה כסף ציבורי. לא, צריך לתת הסבר על כסף ציבורי שאתה זורק לפח הזבל. אם אתה רוצה... אם אתה זורק לפח הזבל, מה אתה נותן כאילו מענה? אם אתה רוצה לקיים דיון ציבורי... שעה של יום שישי של דשלימה. אם אתה רוצה לקיים דיון ציבורי... כן. האם אנחנו צריכים שידור ציבורי? כן או לא? בוא ננהל את זה. אבל אחרי שנתניהו והממשלה שלו והכנסת החליטה בשלוש קריאות, וכולם התגאו בזה, על שידור ציבורי, הקדישו לדבר הזה מאות מיליונים, להגיד היום, בוא נזרוק את זה לפח הזבל, נשקם את רשות השידור, זה עוד פעם להוציא את המאות מיליונים האלה,
זה לא עובד. במדינה דמוקרטית מותר לך לשנות את הדעה. תבוא ותסביר למה. מה אמר כחלון? כחלון נתן את ההסבר הכי טוב. הוא אמר, אתם יודעים מה? אני רוצה מענה לשתי שאלות. א', תראו לי, אחרי שהוצאנו מאות מיליונים, שלא צריך להוציא על הדבר הזה עוד אגורה אחת, כי כבר הוצאנו את זה לשידור ציבורי. והדבר השני, תראו לי שעם כל הפליקלה כזה, נשאר שידור ציבורי חזק. נתניהו לא מסוגל להראות לא את זה ולא את זה. אם הוא יראה את זה, אנחנו ננהל דיון. אני אין לי בעיה. אני מנהל דיון בראש פתוח על כל דבר. אבל נתניהו לא חושב שהוא צריך לתת לא רק לי, לי בטח שלו, אבל גם לא לך דין וחשבון. הוא חושב שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כל גחמה, כל עניין. טוב, אז בואו בוא ניגש לנושא הליבה. אתה פנית וזכית כאילו לאיטריקה דלת, שזה כבר משהו משוסי נכון בגץ. מאוד, נכון מאוד. בוא תן את העתירה שלך, שמה היא הייתה. ספר קודם כל תראה, ברמה... תראה, העתירה היא מאוד פשוטה. היועץ המשפטי מנדלבליט, כשהוא ראה חשבונית שקשורה למטה הבחירות של בוז'י הרצוג, עם 40,000 שקל שאין לה הסבר, על המקום הוא פתח בחקירה. וטוב שהוא פתח בחקירה, זה מה שאנחנו רוצים מפוליטיקאים. וסגר אותה כי? כשהוא יסגור אותה הוא יודע... סגר. הוריד אותה סגור, מהפרק. נכון, הוא סגר אותה, אתה צודק. סגר הוא אותה. הוא סגר אותה. וזה בסדר גמור, מותר לפתוח, מותר לסגור. אריה דרי, חשבונית של כסף שנותן אח של מרטין שלף, לאח של אריה דרי, נפתחת חקירה, וזה גם בסדר, וטוב שנפתחה חקירה, עברו חודשים ארוכים, הוא עדיין לא נחקר בעזרה, וזה גם בסדר. למה זה בסדר? כי יכול להיות שיש שיקולים כאלה ואחרים, נפתחה חקירה פלילית, ויכול להיות שגילו שעוד לא צריך לחקור אותו. Okay. אבל כשיש בדיוק את אותם ראיות, פי כמה וכמה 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 וכמה... אולי נפתחה חקירה סמויה... לא, לא נפתחה כי היועץ המשפטי... כי אני יודע, כי היועץ המשפטי לממשלה הודיע לא נפתחה חקירה. אני פותר בדיקה. בדיקה? בדיקה זה לא חקירה, בדיקה זה אצל רופא. יש תהליך מאוד קצר שעושים לראש ממשלה ולשרים בכירים. אומרים, אנחנו נשמור עליהם, שלא יהיה איזה מצב... שמישהו זורק איזה... שכל מישהו שיוצא, הרי מה שקורה בתקופה האחרונה, שני מועמדים לנשיאות הורידו זרקו בגלל האשמות שהופרכו, שאנחנו לעולם לא נדע אם הם אמיתיות או לא. אני לא יודע. סילבן שלום הלך הביתה, לכן זה לא האשמות שהופרכו. הוא הלך הביתה מיוזמתו, בלי תלונה, בלי שום דבר. הכי הטוב, הוא הלך הביתה. לפעמים תלונות כאלה לא מסתיימות במשטרה, אלא מסתיימות בזירה הציבורית. לכן להגיד ללא כלום זה להגיד סתם. לא, יש בן אדם אומר, תשמע, אני עבדתי בשירות הציבורי מגיל 20 וכמה, אני מגיע לגיל 60. ומאיר שטרית שילם כסף בלתי נתפס לעובדת משק הבית שלו, ו... כשאיש ציבור משלם כסף בלתי נתפס ואין לו הסבר שהוא יכול לשקף אותו לציבור, אז הוא הולך הביתה. זה לא נכון להגיד ללא כלום. וזה בסדר גמור. כשיש חקירה, מותר רגע אחד, קליק אחד, לפני שאתה פותח את החקירה לעשות בדיקה. הקליק הזה כבר מזמן עבר. יש ראיות, לפי מה שאומרת המשטרה, ראיות שכבר התפרסמו בעיתונים, בתחקירים של גידי וייץ, בן כספית, רביב בוקר ואחרים. קיבלת את הבמה. של עברות כספיות בלתי מוסברות, וכשיש עברה כספית. שנייה, בוא תספר. לא כל הצופים יודעים במה מדובר. בסדר. את הראיות אנחנו מגישים לבית משפט בדלתיים סגורות, כי אנחנו לא רוצים לשבש את החקירה. בסוף ראיות, תסביר לי מי נגד מהמה. העברות כספים של נתניהו. נתניהו העביר בחשבונו כסף. הוא העביר כספים שהגיעו אליו והעביר אותם הלאה לעובדים שלו. נתניהו העביר לעובדים שלו? בין בעצמו. אני מסביר, תהיה סבלני. נתניהו העביר לעובדים שלו גם כספי מזומן. אתה זוכר את הסרטון הזה על דולרים בגרביים? שאני פרסמתי בבחירות 2013. עברתי היום לקראת... אז אתה מוזמן לשדר את זה, כי עוד מעט זה יהיה מאוד אקטואלי. כספי מזומנים כולל כספי דולרים. שהוא העביר לעוזרים שלו, לא עוזרת אחת כמו שפורסם, אלא הרבה יותר, ויש עדות מפורשת כזאת וממוסמכת במשטרה. חלק מהכסף הוא ביקש מארגונים ומאנשי עסקים שהוא רוצה להטיב עמם, להעביר את הכספים האלה. גם העברות בנקאיות האלה מצויות בידי המשטרה. כל השיטה הזאת מפורטת בעדויות מאוד מאוד ממוסמכות במשטרה. המשטרה חושבת שחייבים לפתוח בחקירה. זה מה שברוך יקרא מדווח כבר 3 או 4 או 5 פעמים. גם גידי וייץ דיווח את זה, גם בן כספי דיווח את זה. המשטרה לא פותחת בחקירה כי אין לה היתר מהיועץ המשפטי לפתוח בחקירה. אותו יועץ שעל אחוז אחד מזה
פתח בחקירה נגד אריה דרי, על אחוז אחד מזה פתח בחקירה נגד בוז'י הרצוג, וטוב שפתח בחקירה נגד שניהם, הוא לא פותח בחקירה נגד ביבי, הוא כמעט נשכב על הרצפה כדי לא לפתור בחקירה. אנחנו ברופובליקת בננות, אנחנו במדינה מושחתת. תשמע, אנחנו... אני לא אוהב את ההגדרות האלה, אנחנו לא בשום מקום כזה. תשמע, יש לך יועץ משפטי... יש לך פה, שנייה, בוא נעשה רגע סדר, לטענתך. יש לך פה את, פחות או יותר את ראש המדינה, ראש ממשלת ישראל, מושחת. ראש מערך התביעה, שזה היועץ המשפטי לממשלה. אני לא אוהב את ההגדרות האלה. למה? אני לא אוהב את ההגדרות האלה. הנה, אתה זה שאני, תן לי. יש ראש ממשלה. אני הולך איתך עד הסוף. אתה לא הולך איתי עד הסוף. אמרתי לך שיש ראש ממשלה שחייבים לפתוח נגדו בחקירה פלילית. אם הוא מושחת או לא מושחת, אנחנו נגלה את זה בסוף החקירה. אתה טוען שהוא... אני טוען שיש ראיות כבדות משקל נגדו שמחייבות פתיחה בחקירה. פתיחת חקירה נגד בן אדם עוד לא הופכת בן אדם למושחת. אז זה צעד מספר אחד. יש לך יועץ משפטי לממשלה שבניגוד לכל צמרת המשטרה, לכל צמרת אגף החקירות, לכל צמרת ארבע אגף להב, לכל צמרת יחה, מונע את פתיחת החקירה. נשכב כמעט על הרצפה כדי שלא תיפתח חקירה. עכשיו יש בגץ, יראה מה בגץ יגיד לו. האם זה הופך את מדינת ישראל לרפובליקת בננות? ממש לא, כי יש קצינים במשטרה שמסתכלים לו בעיניים, אולי הם גם יגידו את זה לבגץ, ואומרים לו, אדוני הנכבד, תפתח עובדה, חקירה. אם לא מגיע אחד, איזוטרי, בן אדם שהוא אפילו, אני, כאילו את, זה, אם לא לוחץ איזוטר, את... איזוטרי תקרא לעצמך, אני סליחה, לא קורא לעצמי סליחה, סליחה, לוקח חזרה, לא, אני מתכוון להגיד, לא מגיע, בן אדם בלי שום סמכות, אזרח, אם לא מגיע אזרח מהשורה... לאזרח מהשורה בדמוקרטיה הישראלית, שהיא לא רפובליקת בננות, לא רק שיש סמכות, זה החובה שלו. לא, אבל כל המערכת המשפטית שותקת, כל מערכת התביעה שותקת, קודם כל אתה לא יודע אם המערכת המשפטית שותקת. עובדה. זה לא עובדה. עובדה, עד שאתה לא מתעורר, אם איתן כבל מגיש בגץ, לא זז שם שום דבר. אז אני לא חושב שזה עד כדי כך קיצוני. אני חושב שיש אנשים טובים שמוכנים להילחם ולהיאבק, גם בעניין של התאגיד, גם בעניינים אחרים. אבל יש... התאגיד זה פונה ל... יש גם... זה נגע בציפור הנפש. מדברים איתי בכירים במשטרה, לא רק איתי הם מדברים, הם מדברים עם עיתונאים אחרים שפרסמו את הדברים. לא רק שהם פרסמו את הדברים... שיטת ההדלפות ידוע במשטרה, זה כאילו הם משתמשים בתקשורת השכם והערב, שבעיניי זה בעיה גם. אשרנו שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אין פה צו איסור פרסום. אשרנו שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, שמאפשרת לגופים מתי שיועץ משפטי חורג מסמכותו לטעמי ושם פקק על משהו שצריך להיפתח לחקירה, אשרנו שזכינו למדינה, שיש קצינים... אם בגץ יגיד שלא צריך, זאת אומרת, לא צריך, שיקולו של היועץ המשפטי לממשלה נמצא בסדר גמור, אתה תתנצל בפני ביבי? אני לא מתנצל בפני אף אחד, אני אמשיך להיאבק, אבל אני חי במדינה שמכבדת את החלטות בגץ. בגץ, כמו שאני מזכיר לך, אישר את הסדר הטיעון של קצב, חשב שההסדר הזה הוא סביר, הוא טעה, אנחנו כיבדנו את ההחלטה הזאת, בגץ הלך לבית, קצב הלך לבית המשפט, עשה פליקלק, אם הוא לא היה עושה פליקלק, הוא היה יכול להתמודד לראשות הממשלה, אליבא דה בגץ. כן. אני לא יודע אם זה אולי קצת מוגזם, כי אני חושב שבכל זאת יש קלון, דובר שם על חצי שנה. לא נכון, מה לעשות, בני שמרה בדיון, שזה תיק פחות חמור מהתיק של חיים רמון. אם חיים רמון חזר לממשלה והמשנה לראש ממשלה, כנראה שגם קצב היה יכול להתמודד. וברור היום... אז מה זה אומר על מערכת המשפט שלנו? שלפעמים גם בגץ טועה. האם אנחנו חייבים לכבד את ההכרעה שלו? כן. האם צריך להמשיך להיאבק ולהילחם איפה שאנחנו מאמינים? כן. עובדה שהאמיצות מפרשת קצב המשיכו להיאבק והמשיכו להילחם, ובסופו של דבר מני מזוז הבין שזו הייתה טעות, הגיש כתב אישום הרבה יותר משמעותי נגד קצב, ודרסתי איזו היסטוריה, אנחנו מכירים את ההיסטוריה. לכן גם בעניין של ביבי, אם אתה מאמין שיש חשד אמיתי לעבירות, אתה צריך להמשיך להיאבק. האם אתה צריך לכבד את החלטת בגץ? כן. האם אתה יכול להמשיך להיאבק אחרי זה? כן. זה לא סותר. בוא נדבר רגע על ההתמודדות האחרונה, על המאבק האיתנים שמתחולל בין שרת המשפטים לנשיאת בית המשפט. אני אוטומטית יכול להבין באיזה צד אתה אוטומטית נמצא. אתה ממש לא יכול להבין. אז בוא נשמע. תשמע, אני מציע לך, אני כשאני מסתכל על חרדי, אני משתדל לכבות את הדעה הקדומה שלי, אני מציע לך להתאמן בדבר הזה, על אנשים שאתה חושב שלא נראים כמוך. אני חושב שזה הכי לגיטימי בעולם, שוויכוח, זה ויכוח שמתקיים ברוב המדינות הדמוקרטיות, איזה שופטים צריכים להיות בערכאה העליונה, בבית המשפט העליון, שהוא גם בגץ, והוא סוג של... אוכף החוקה,
אין לנו חוקה מלאה, יש לנו חוקה חלקית, כבר בית המשפט העליון פסק שחוקי היסוד הם חוקה חלקית, הם צריכים להיות מושלמים בחוקי יסוד מאוד משמעותיים שעדיין חסרים, אבל גם מה שיש הוא לא מעט, הוא מאפשר לבטל למשל חקיקה של הכנסת, זה כבר קרה לא אחת ולא שתיים, ובהרכב הזה של בית משפט, שהוא בעצם גם בית משפט לחוקה, יש שופטים שמרנים, ויש שופטים ליברליים, ותמיד קיים מתח הזה, כמה היו יותר, כמה היו פחות, וזה סופר לגיטימי, סופר לגיטימי. אז מקובל עליך... תכף אני אגיד מה מקובל עליי. סופר לגיטימי שכשבאה שרת משפטים ליברלית כמו ציפי לבני, היא רוצה שיהיו יותר מינויים ששופטים ליברליים. זה סופר לגיטימי שבאה שרת משפטים שמרנית כמו הילד שקד, היא רוצה שיהיו יותר שופטים שמרנים, היא אמרה את זה בקולה, היא חוזרת על זה כל הזמן. מה שנשיאת בית המשפט העליון, היא עשתה דבר אחד. היא אמרה לה, תקשיבי, אני מבינה שאת רוצה שופטים מסוג מסוים, זה צריך להיות בהידברות, זה לא הולך בכיפופי ידיים. בדמוקרטיה לא מכופפים ידיים, ובדרך כלל לא משנים... דמוקרטיה, לא, רגע, רגע, עובדה, בוא נעשה רגע. עובדה, שנייה, שנייה, מה זה דמוקרטיה? רגע, רגע, אבל זה עובדה שלא עברו יומיים, והילד שקד חושבת שנשיאת בית המשפט העליון צודקת, אחרת היא לא הייתה מתקפלת. לא, היא לא התקפלה. לא התקפלה, למה לא? לא, לא, לא. הם נפגשו, ותשמע את הדעות, מה כל אחד אומרת על השנייה. לא, אבל היא הודיעה, היא הודיעה, היא הודיעה שלא יעבור החוק הזה שאמר, שמשנים את יחסי... לא, אז אני אגיד לך מה היה, יש פה ויכוח גם מה היה, זאת אומרת, לא ויכוח. לא, אין ויכוח, יצא הודעה, אין ויכוח. לא, יש שתי הודעות, יש שתי הודעות שונות. שתי ההודעות זהות, שהחוק הזה... לא, אז בוא אני אגיד לך. תקריא אותם. אז בוא אני אגיד לך, אני לא יכול, אני לא זוכר אותה ואין לי אותה בשלוף. נשיאת, הילד שקד אמרה שהיא מורידה את החוק. עד לפרישה של השופט הראשון, ואם לא יסתדרו, אז היא תחזיר אותו. זה מה שהיא אמרה. תראה, בעצם אתה אומר לי, היא לא קופצת מהעץ, היא יורדת מהעץ לאט. זה אותו דבר. זה אותו דבר. אחרי שהשופט הראשון ייבחר, הרי אתה מבין שהשופט הראשון לא ייבחר, אם לא תהיה הסכמה על ארבעת השופטים, אתה מבין שזה חבילה. לא, אני אגיד לך, יש מה שקורה כרגע בוועדה, שצריך רוב מיוחס, לא, ממש לא צריך רוב מיוחד. צריך בוועדה, אני אגיד לך מה צריך בוועדה. בוועדה, אגב, זה תיקון של הימין, זה תיקון של גדעון סער, זה תיקון של אדם שגם מאמין שצריכים להיות שופטים שמרנים בעליון. זה לא תיקון של שמאלנים. מי שתיקן את החוק הזה, הוא היה דמוקרט, בשם גדעון סער. הדמוקרטיה היא לא שייכת רק לשמאל, היא שייכת לז'בוטינסקי ולבגין בדיוק כמו שהיא שייכת לשמאל, והיהדות שייכת לי בדיוק כמו שהיא שייכת לך. היא שייכת לחילונים ודתיים כאחד. בוא לא, אני לא מסכים לעשות מונופול על הדמוקרטיה, ואתה אל תעשה מונופול על היהדות. ולכן, במקום כזה אנחנו צריכים לדבר. זה לא... מה אומרת הוועדה? כמה שופטים יש, כמה בוחרים יש שם? אם אתה לא מגיע... יש שם תשעה. אני עונה לך. אם אתה לא מגיע להסכמה של השופטים... שנייה אחת, יש שם... אני עונה לך. יש שם תשעה, שנייה אחת, אני רק רוצה ברמה הטכנית. יש שם תשעה, שיש שם ארבעה שופטים, שלושה פוליטיקאים ושתיים מ... אני עונה לך, אני אענה לך את זה יותר פשוט. מלשכת עורכי הדין, נכון? אני אענה לך כדי ש... אני אומר את זה נכון? כדי שהצופים שלנו לא יצטרכו לקחת מחשבון כיס, אני אענה לך את זה בפשטות. אי אפשר למנות שופטים לבית המשפט העליון בלי הסכמה של השופטים. אי אפשר למנות שופטים לבית המשפט העליון בלי הסכמה של הפוליטיקאים. מצד אחד יש פוליטיקאים, מצד אחד יש שופטים. גם הנציגים של לשכת עורכי הדין הם פוליטיקאים. אתה צריך להגיע להסכמה. לא, הם לא, הם כאילו ישו בדרך, לא משנה. אבל מה שזה אומר, מה שזה אומר, שמגיע... למה להגיד לו, הם נבחרים בבחירות, הם רצים ברשימות, יש להם דעות פוליטיות ידועות, אתה יודע בדיוק מי שמרן ומי ליברל. נכון. אז בסדר, אז לכן... אז זה לא, אבל זה לא לצד אחד. לא נעים להגיד, לא נעים להגיד, אבל אני חושב, אתה אולי גם על זה תתווכח, ברור איזה צד נמצא במפה בית המשפט העליון כמעט בכולו. שטויות, שטויות. בוא נגיד, מרץ ושמאלה. שטויות, אתה עוד פעם מדבר שטויות באמצע גווניות. משום שלהגיד על מרים נאור, שהיא נמצאת מרץ שמאלה, תשמע, אני לא נכנסתי איתה לקלפי. זה לא מובן מאליו שהיא מצביעה לשמאל, אולי זה מובן מאליו שהיא מצביעה לימין. לחשוב שרק בצד ימין יש שמרנים, זה דעה קדומה. גם בצד ימין יש ליברלים ויש שמרנים. גם בצד שמאל יש שמרנים, לא הרבה, אבל יש שמרנים. אני מציע לך, בעידן שאנחנו חיים, את כל התיוגים תזרוק לפח. זה סתם, זה לא אמיתי, זה דעה קדומה. אנחנו חיים בחברה, איך אמר גדעון סער? גדעון סער הוא לא שמאלני, נכון? הוא לא מצביע של מרץ. הוא אמר ברדיו לפני יומיים שלושה, והוא גם כתב על זה מאמר בארץ. אנחנו חיים בחברה שיש בה קבוצות. אנחנו גם ככה שסועים מאוד. בוא נשמור על
חיים ביחד שמאפשרים גם לי וגם לך להיות מיוצג. אני מאלה שחושב שחייבים להיות שופטים חרדים בבית המשפט העליון. חייבים להיות שופטים שמרנים בבית המשפט העליון. שופטים בכלל. חייבים להיות, קודם כל בית המשפט העליון, כי הזה מקרין למטה. חייבים להיות שופטים שמרנים בבית המשפט העליון. אני בעולם שלי לא חושב שחייב להיות רק שופטים ליברליים, חס וחלילה וחס ושלום. יש הרבה חברים. יש היום אחד כזה? שמרנים? יש המון. דרך אגב, בית המשפט העליון בשנים האחרונות הוא יותר שמרן מליברל, הוא הרבה פחות מתערב. כשאומרים שמרן וליברל, זה בעיקר מכוון למקומות שמאמינים באקטיביזם שיפוטי. בית המשפט אחרי דן בייניש, גם גרוניס, גם מרים נאור, הוא הרבה יותר שמרן מליברל, ובשנים הבאות הוא יהיה עוד יותר. עוד אתה תזכה ואני אזכה לראות את השופטים השמרניים הבא מכהנים כנשיאים. זה בסדר גמור, פעם זה ככה ופעם זה ככה. צריך להיות ייצוג גם לאלה וגם לאלה. אני חושב שאילת שקד מבינה שלא יהיו ארבעה שופטים שמרנים. אנשים ליברליים צריכים להבין שלא יהיו ארבעה שופטים ליברליים, וצריך לדאוג שכולם יהיו מיוצגים. בוא נעבור במעבר אחד. לא מזמן הוזמנתי לליל שישי, לערב של צ'ונט. אני מגיע לאולם הכי שמאלני שאני יכול לחשוב לעצמי. עוד פעם, הוא האשטג שלך, אתה אוהב את זה. כן, בוודאי, אבל איך, בית ברל כצנלסון, אני חושב, זה משהו כזה. ואתה יודע מה, ברל אמר לי ידוד. קובדתי שם במנה נדיבה של צלחת צ'ונט, עם כל התוספות הממש ככה, הגשמק מהשטיבל, כאילו... ומה שאני רואה שם, למרות שבאת ביום חמישי, כן, זה היה יום חמישי. ביום חמישי, זה בסדר, ביום חמישי, ליל שישי, זה ככה, ליל שישי קוראים, זה אצלנו בהגה הישיבתית. ופגשתי שם כמה עשרות. אז אתה רואה גם בזה אנחנו לא מסכים על ליל שישי, שבת שלנו זה ביום שישי, אבל בסדר. לא, ליל שישי, לא, זה כאילו, לא, זה נכון אגב, אתם קוראים ליום שישי, זה נכון, אצלנו קוראים לזה ליל שישי וליל שבת, ואז מוצאי שבת, נכון. היה שם קבוצה מאוד מאוד גדולה של חרדים. כמעט כולם. כן, כן, זה היה ערב לחרדים, שהיה של, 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 שהוא רגן על ידך. הוא רגן על ידי המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה, שאחד הדברים הכי משמעותיים שהיא עושה היום במפלגה, זה להקים תא שמאפשר ייצוג לחרדים בכל המבנה של מפלגת העבודה. עכשיו, לפני שאני שוב פעם אתחיל להריב איתך, ואני אשתדל להריב איתך בכל שלב בדיון, אתה שמעתי לך שם כמה דברים שאני חושב ששווה לשמוע אותם. אז בוא אני אתן לך דקה לפחות למה שתמצת את מה שסיפרת שם. בוא נתחיל מהריב, כדי שלא ירדו מהצפייה פה. לא, בסדר. אני חייב... תראה, בגדול אתה אמרת... בגדול אתה באת עוד פעם בדעה קדומה. למה באת בדעה קדומה? כי אם היית רואה את ההתארגנות הזאת בליכוד, היית אומר, טוב, ליכוד אני מבין, הם בעד חרדים, אבל זה לא נכון. כי לפני שנייה וחצי, ממשלת הליכוד של נתניהו, כל גזירות השמד הכי קשות, הכי אכזריות, הכי חמורות, היו בממשלת הליכוד. לא בשום ממשלה אחרת, ממשלה ימנית, ממשלת הליכוד. מבחינה הזאת, ממשלה של מפלגת העבודה. אני בטוח שבליכוד הוכיחו לפחות בחירות האחרונות שהם יודעים להיות אכזרים כלפי חרדים. לגמרי, לגמרי. כמו שלא היה מעולם. לא במקרה. אפילו לא שולמית אלוני ולפיד האבא. לא אפילו. אתה לא היית רואה את זה בשום ממשלה של סוציאל דמוקרטים. זה לא היה קורה. לכן זה סתם דעה קדומה. ואתה יודע בדיוק מה ברל כצנלסון אמר וכתב ונאבק על החובה שלנו להיות מחוברים גם לעבר שלנו וגם למסורת שלנו וגם לתרבות שלנו. וחזר ונאבק ואמר את זה בכל מקום אפשרי. לכן בעיניי זה אשטג, זה עוד פעם עולם התיוגים. אנחנו חיים בעידן שכמה שפחות תיוגים, כמה שפחות דעות קדומות, וכמה שיותר לא לטשטש שום עמדה. אני בא ממקום אחד, אתה בא ממקום אחר, זה לא אומר שאנחנו לא יכולים לאחד אינטרסים בדברים מסוימים ולריב בעניינים אחרים. יכול להיות שיהיה לך איחוד אינטרסים יותר גדול איתי ממה שיהיה לך עם נתניהו או עם אנשים אחרים. לא צריך להיות עם דעה קדומה, צריך להיות מאוד מאוד פתוחים בלב. דברים. לא לטשטש, אבל לדבר. שני דברים. לא לפסול. אוקיי, שני דברים. אחד, לפי אי אילו אנשים, למשל זוהר בעלול, שמואל יונה, יש כמה יוס אנשים... יונה. יוסי יונה. סליחה, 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 סליחה. שמואל יונה זה אחיו? לא יודע.
יש כמה מיוצגים שהציבור החרדי לא יכול לחיות אותם בשלום. לא יכול לחיות בשלום. לא יכול. אתה שומע את זוהר בעלול שמדבר שאני פלסטיני. אבל אתה, בעולם שלך אין ערבים. מה? אתה חי בעולם שאין בו ערבים. אני לא יכול אבל להיות שזה חלק מהמפלגה שלי. אני אין לי בעיה שבכנסת יהיו, שחנין זועבי ואחמד טיבי, אבל אני לא רוצה להיות במפלגה. בסופו של דבר שאני אשים את הפתק אמת, או מחנה הציוני, או whatever שיקראו לזה עכשיו, שאני נותן את הדעת שלי לזוהר בעלול? שטויות במצג, עוד פעם שטויות במצג גווניות. כי אם היית גרובייס שחי באמריקה, יהודי, עם אזרחות ישראלית, אבל גם עם אזרחות אמריקאית, אז היית מצביע למפלגה שיש בה גם מוסלמים. אז לכן זה שטויות. וזה סתם לדבר עוד פעם בעולם התיוגים. חרדים מצביעים באמריקה למפלגות שיש בהם מוסלמים. אין להם, אין אפשרות אחרת. סלח לי, יש אפשרות, לא הולך להצביע. תראה, יש להם כוח השפעה נורא חזק. אל תגיד לי אין אפשרות אחרת. יש אפשרות אחרת, אתה לא בוחר באפשרות הזאת. אתה לא בוחר לא להצביע. אתה אומר, תשמע, אני רוצה להיות מעורב, אני חי בחברה שהיא רב תרבותית, ובחברה הרב תרבותית אני מצביע גם לאנשים מוסלמים בתוך המפלגה. אני מציע שתאמץ את זה גם למדינת ישראל. היא מדינה שיש בה רוב יהודי, אבל יש בה מיעוט שהוא לא יהודי. זה לא עומד להשתנות. לפחות על פי התוכנית שלי, ואני מקווה שגם על פי התוכנית שלך. אנחנו לא עומדים לגרש אף אחד שיש לו פה אזרחות. אף אחד שהוא חי בארץ הזאת עם אזרחות ישראלית ומצביע, בין אם הוא ערבי, בין אם הוא פליט שקיבל אזרחות, בין אם, אתה זוכר שבגין הביא את פליטי וייטנאם? אתה זוכר שהוא הביא את פליטי וייטנאם? הייתי צעיר מדי. היית צעיר, אבל אתה יודע, אפשר לעשות גוגל. כן. אחד המעשים הראשונים שהוא עשה כשהוא נבחר לראש ממשלה, הוא אמר, אני ראש ממשלת העם היהודי. ראש ממשלת העם היהודי לא יכול להתכחש לאסון שקורה מול עינינו, והוא שתי אוניות של פליטים וייטנאמים. ולפי זה מה דעתך לגבי הפליטים האפריקאים? רגע, בוא, רגע, שנייה, אני אענה על הכל, אני לא הולך. ונתן להם אזרחות ישראלית, והם משרתים בצבא, והם הקימו משפחות וכולי. הם חלק ממדינתנו, והם חלק מהחברה שלנו, ובעיקר בגלל שאנחנו יהודים, אנחנו חיים איתם. ובעולם שלנו אתה מבין שהם לא רק אזרחים, הם יכולים להתפקד למפלגות, הם יכולים לרוץ במפלגות. אתה לא רוצה לחיות במדינה שבן אדם כמו זוהר בעלול לא יכול להיות במפלגה יהודית. זה נשמע לך דבר הגיוני? ברור שזה לא הגיוני. מפלגת העבודה היא מפלגה יהודית וציונית, ועדיין אנשים מתמודדים בה, אנשים כמו זוהר בעלול שהם אזרחים, אנחנו רוצים שיהיה להם שוויון זכויות, אנחנו נאבק על זה שיהיה להם שוויון זכויות. אבל אתה תסכים להבין למה אני לא ארצה להיות חלק ממפלגה כזאת? לא, אני ממש לא מסכים להבין. אני רוצה שתסביר לי למה זה, כשזוהר בעלול יגיע לעמדת השפעה, הוא ידאג לזכויות שלך יותר ממה שביבי נתניהו יתחזר אליך. קודם כל, אני, אגב, אני גם נגד כרגע במתכונת הנוכחית, ברמה העקרונית, אני בעד להתאמע בגושים הגדולים, כי המפלגות החרדיות לא עושות את העבודה. אני לא מתווכח עם מישהו שאומר לי, לא מתווכח איתו, זה לגיטימי לחלוטין, שאומר, תשמע, אנחנו רוצים להיות חלק רק ממפלגות חרדיות. אבל אני אומר, כן לאנשים... לא, אני חושב שאני חושב במבחן התוצאה... אני מציע לכם... אני חושב שמבחן התוצאה אין לנו מה לחפש במפלגות שלנו. כמו הצעתם הטובה של ראשי הציונות הדתית, הסרוגים, הדתיים לאומיים, להיכנס לתוך המפלגות הגדולות כדי להשפיע הרבה יותר. אני מציע לך את אותו דבר. עכשיו, אם אתה אומר לי... אצלי זה עקרוני, אז אני לא מתווכח. אני ברמה עקרונית. אבל הכנס הזה שעשינו הוא לטובת אנשים שאומרים, יש מספיק אנשים שהולכים למפלגות החרדיות, חרדים צריכים להיות גם מפלגות חילוניות. ובמפלגה חילונית כזאת יהיו ערבים, אתה יודע שגם בליכוד יש דרוזים, מוסלמים. יש איוב קרא, מי עוד? חברים מוסלמים בתוך המרכז, מוסלמים, בדואים, דרוזים, צ'רקסים וכל חברי המרכז האלה בליכוד, אתה תראה אותם גם חברי כנסת. בסדר, לא, בסדר גמור, אבל הם לאומיים. עכשיו תראה, אני לא יודע, לא יכול להצביע לך למה ומתי שנייה אחת. אני לא יכול להצביע לך. ערבי הוא לא ציוני, אתה מבין את זה, הוא לא יכול להיות ציוני, כן? אתה מבין את זה. לא, אבל איוב קרא הוא כן ציוני. שמה? איוב קרא הוא כן ציוני. אני לא חושב. בטח. אני חושב שאיוב קרא הוא דרוזי שמשל בצבא. איוב קרא התארח פה באולפן, הוא חושילינג ציוני, לחשוב שאדם שהוא לא יהודי יכול להיות ציוני, זה קצת להתנסה עליו. האם הוא נאמן למדינת ישראל? כן. האם הוא אזרח שמשרת בצבא? כן. האם הוא בעל האינטיפאדה? מה זה קשור? גם זוהר בעלול נגד האינטיפאדה. לא נכון. לא, אני לא זוכר ציטוטים לשלוף לך כרגע. אתה לא תמצא שום ציטוט שזוהר בעלול הוא בעל אלימות. אז זה התפוצץ עכשיו. אני שואל שאלה כזאת, וזאת השאלה השנייה בהקשר הזה, ואני לא יכול להגיד לך למה, אבל הציבור החרדי,
בצורה מסורתית, ברובו נוטה מאוד מאוד חזק ימינה. איך עם זה אתה יכול להתמודד? איך בזה אתה יכול לשכנע אותם? שמפלגת העבודה צריכה לעשות הרבה שינוי באשטג שהיא עושה כלפי חרדים, בתיוג הזה שהיא עושה כלפי חרדים. לא, אני מדבר איתך בסדר, זה אני מסכים איתך, זה אתה עשית, אבל אני חושב שעשתה מהלך חשוב. וחרדים צריכים להשתחרר מהתיוג הזה, שהרבה שנים בצדק הם עשו כלפי מפלגת העבודה, ולפתוח את הלב שלהם, ואז ירד הסימון, והם יגידו לעצמם, בסוף במבחן התוצאה, שלטון הליכוד. אתה בעד מדינה פלסטינאית, נכון? אני בדיוק כמוך, בעד לא לשלוט בעם אחר. אתה לא מסכים בחיים שלך, אני הייתי איתך בדרום אפריקה, ואני יודע בדיוק מה אתה חושב. אל תגלה את זה, אל תהרוס לי את כל מה שאני בונה. אני רוצה לדבר שבחך בפניך, וגם אתה לא מסכים, שיהיו בני עם אחר, בין הירדן לים, שאין להם זכויות אדם כמו שיש לך. לא, ברור ש... אוקיי. בסדר, הנה, לקחת המשפט שאני יכול להתחבר איתך. עכשיו, תגיד לי, ועל זה ננהל שיחה, אין לי בעיה, אפשר לנהל שיחה עד הבוקר ולבוא עוד פעם, אבל נשאיר את זה בצריך עיון לשיחה הבאה. תגיד לי אתה, איך אתה פותר את המצב הזה, שאתה כיהודי חרדי, בין הארץ הזאת, לא מסכים שיהיו בנים ללאום אחר, שאין להם זכויות בין הירדן לים, באזורים שאתה שולט עליהם, בוא נשאיר את זה בצריך עיון, כי אתה נחרדת כמוני, כשראית לא, בסדר. שיש אפליה, שהייתה אפליה בדרום אפריקה, אני לא משווה, אני לא אמרתי שיש פה אפרטייד, אני רק אומר, כשאתה רואה מחזה של הפרדה לאומית והפרדה גזעית במקום אחר, אתה אומר לעצמך, תשמע, אסור לי לתת לזה להגיע לאותו מקום. קודם כל, אנחנו מסכים שאין פה אפרטייד, נכון? קודם כל, רק בגלל שעלה המשפט הזה, לא חושב שיש פה אין אפרטייד בשום צורה, נכון? ואני לא חושב שיש פה פשיזם, אני חושב שיש פה שליטה של יותר מ-50 שנה על בני עם אחר, והדבר הזה חייב להיפסק, וגם אתה חושב שהוא ייפסק, יכול להיות שאתה חושב... הנוכחית, לא, אבל שנייה, יש בעיה, יש בעיה. בינתיים, משהו הוכח. כל שטח שיצאנו ממנו, ספגנו נכון מאוד. טרור, נכון וספגנו מאוד. טילים, נכון ואם מאוד. אנחנו נלך עוד צעד אחד באותו כיוון, אנחנו רק נספוג עוד ועוד עבידות, והמצב שלנו יהיה הרבה יותר קשה, כי זה לא אז שנמצא בקצה, אנחנו אומרים שני דברים, מנתב"ג. אנחנו אומרים שני דברים שגם איתם אתה לא מתווכח. אנחנו לא יכולים לשלוט על בני עם אחר, אנחנו שולטים עליו 50 שנה, אנחנו לא יכולים לא לתת לו זכויות אדם מלאות כמו שיש לנו. זכויות אדם מלאות כן, אבל לא יכולים לתת לו זכויות צבאיות. רגע, לא דיברתי על זכויות צבאיות. הוויכוח הוא לא זכויות צבאיות. כי אתה לא תגיע איתם לשלום, אם לא תיתן להם מדינה, גבולות, זדות תעופה, נשק. אין שום מפלגה מימין עד הצד הכי שמאלי במרץ, שחושב שהמדינה הפלסטינית לא תהיה מפורזת. כולם חושבים שמדינה פלסטינית תהיה מפורזת. כשאומרים מדינה פלסטינית מפורזת, אומרים מדינה בלי צבא. לכן זה לא הוויכוח. עכשיו, משום ש... אבל הם לא יסכימו לזה. הם לא יסכימו לא לזה, ולא בלי ירושלים, ולא בלי... אתה מייצג אותם ומייצג את ישראל. אז בואו נדבר על מה אנחנו מסכימים. בסדר, בואו נדבר בשורה הזו מה אנחנו מסכימים. אחר כך נראה אם יש לנו עם מי לדבר או אין לנו עם מי לדבר. בואו קודם כל נעשה את ההסכמה שלנו. ההסכמה שלנו אומרת שאנחנו לא מסכימים שבשטח שאנחנו שולטים בו יהיו בני עם אחר שאין להם זכויות אדם מלאות כמו שיש לנו זכויות אדם. זה נכון שניסינו לעשות פתרונות במשך השנים, והפתרונות האלה נענו גם בטילים, גם במנהרות, גם במחבלים מתפוצצים. האם זה אומר שבגלל הדבר הנורא הזה, אנחנו נסכים עוד 50 שנה לחיות במקום ששולט בבני עם אחר ולא נותן להם זכויות אדם. ביבי, שאתה כל כך מתאר. התשובה, רגע, שנייה, אני לא מתאר. אני לא מתאר, אל תדבר בשבילי. אני מאוד מדויק במילים שלי. ביבי, אושיט ידו, מוריד את המשפט. רגע, רגע, תן רק לגמור, כי אני רוצה לראות אם אתה מסכים לזה. אז אתה יודע, בוא ננהל שיחה. כן. אנחנו לא נסכים שעוד 50 שנה תהיה שליטה על בני עם אחר, בגלל שלא הצלחנו להגיע לפתרון. אנחנו יהודים, בקש שלום ורדפהו, אנחנו נעשה כל מאמץ עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. גם במחיר שאנחנו נתאבד? תשמע, אני לא יודע מה אתה מתפלל, אני מתפלל כל יום, בקש שלום ורדפהו, למרות שאני לא מתפלל לא שלוש פעמים ביום ולא קורא תפילת 18. אני כן מתפלל שלוש ביום, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. אני לא אומר עושה שלום במרומיו, אני אומר, לא, הוא יעשה שלום עלינו. כל יום בקש שלום ורדפהו. גם אתה אומר את זה כל יום. וכשאומרים את זה כל יום, כשאומרים כל יום בקש שלום ורדפהו, צריך לרדוף אחרי השלום. צריך לרדוף אחריו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ביבי נתניהו הושיט ידו לשלום. עזוב רגע את ביבי, רגע, בוא, אתה יודע, בשולחן שלנו, בוא נגיע להסכמה. גם אתה מסכים שגם אם לא הצלחנו לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש, אנחנו נמשיך לרדוף עד שנתפוס את השלום. אבל אני שואל אותך, אנחנו, הרשות הפלסטינאית, בכלי התקשורת,
במערכת החינוך שלה מטיפה ומסיתה. חמור היום, מאוד. היום, חמור היום, מאוד. חמור מאוד. את הרוצח של מינכן קיבל מאוד. כיכר וקיבל עוד הצטיינות. חמור מאוד, חמור אז מאוד. אז מה אתה רוצה? שמה אנחנו נעשה? מה, עד רבה, אני איתך, בסדר? אתה יודע מה? נותן את הכותל. אם שלום אמיתי נותן, נותן, עזוב, אני נותן את זה, עזוב, אין לי מי לתת, אני חושב, אתה יודע מה, כבוד קדושת האדם, יותר מקדושת האדם, הנה אמרתי. זכותך לתת את הכותל, אני לא נותן את הכותל, אני חושב שאנחנו כן יכולים לגבש בתוכנו, אנחנו יכולים לגבש בתוכנו הסכמה לאומית, מה אנחנו מוכנים לעשות, מה אנחנו לא מוכנים לעשות. במקרה של ביבי זה משהו אחר לגמרי. ביבי הוא לא אדם, הוא לא אדם שבעיניי היום יכול להמשיך להיות ראש ממשלת ישראל. וזה המעבר. גם אם הוא נבחר שוב ושוב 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 על ידי רוב העם? ברור שאם הוא נבחר, מכבדים את ההחלטה. האם מי שמתנגד לדרכו של ביבי לא ימשיך להיאבק בביבי? זה נראה לך דבר הגיוני? האם אתה יהיה היום הבחירות. שנייה, תן רגע. והוא שוב יזכה. אז הוא שוב יזכה, אנחנו מכבדים את דעתם, אנחנו אנשים דמוקרטיים. אני לא הולך לכיכר העיר לתקוע שלושה כדורים בגב של מישהו, כי אני לא מסכים לדעתו. גם הימין לא הולך לעשות את זה, גם שנעשה וגם שהוא שם ציבור שלם. גם שהוא אשם ציבור שלם. עוד פעם, לא להתקרבן. לא להתקרבן. הייתה פה הסתה. מה, לא הייתה הסתה נגד... 20 שנה לא מתנהל פה הסתה נגד הימין? הייתה הסתה. מאוד מאוד קשה נגד רבין. נכון. אתה לא עושה הסתה על ביבי? זה בסדר גמור. אני מעולם, מעולם לא אמרתי ביבי בוגד. מעולם לא אמרתי... שנייה. ביבי רוצח. הדברים האלה, כל מי שלא מאמין, שיפתח את יוטיוב, הדברים האלה נצעקו. כיכר שלמה צעקה, רבין הוא בן מוות. ובסופו של דבר, שנייה, עשה את זה שנייה, איש אינדיבידואל, שנייה, שהחליט שנייה, את זה שנייה, עוד הרבה לפני שנייה, התמונה שנייה, של שנייה, זה שנייה, עובדה, הוא פשוט שנייה, חזר בו כי זה שנייה, לא הסתדר לו. שנייה. קודם כל, בוא, מה אנחנו מסכימים? מה אנחנו לא מסכימים? יש לנו הרבה זמן. בוא, קודם כל, מה אנחנו מסכימים? הייתה פה הסתה ארורה וחמורה שלא הייתה כדוגמתה. כי הבן אדם עשה דברים שלא יעשו. קודם כל, איך אמרת? איך אמרת? 2,000 איש נהרגו כתוצאה מהסכמים שלו. איך אמרת? קודם כל, 2,000 איש לא נהרגו בתקופתו. נכון, אבל כתוצאה מהסכמיו. אבל הוא נרצח לפני שנהרגו 2,000 איש. אבל נהרגו? אבל הוא נרצח, לפני שנהרגו 2,000 איש. רצחו אותו לפני שנהרגו 2,000 איש. אבל נהרגו מאות. יכול להיות שאתה חושב שזה בסדר לרצוח את גולדה מאיר, כי במלחמת יום כיפור נהרגו יותר. אני חושב ש... אני לא חושב, שלא יישמע שאני הייתי בעד לרצוח את... אז זה ככה זה נשמע. סלח לי, זה ככה זה נשמע. לא, לא, לא. האמירה צריכה להיות אחרת. לא, אני לא הגזמתי. האמירה צריכה להיות אחרת. לא, לא, למה שהגזמתי? אמרתי פשוט אני לא, אני לא בעד לרצוח את רבין. הייתה פה הסתה. אתה יודע מה, גם אסטרטגית זה... מכוערת ומבישה. גם אסטרטגית זה היה טעות. מכוערת ומבישה. כל יהודי יכול להתבייש בימים האלה, שהייתה הסתה כל כך קשה. הסתה היא לא ביקורת. במדינה דמוקרטית מותר להשמיע ביקורת, ביקורת קשה מאוד, במילים נוקבות מאוד. אסור להגיד... יש לי שאלה. יש דגל שחור. אסור להגיד על מנהיג בוגד. אסור להגיד על מנהיג הוא בן מוות. כשאתה אומר את זה... שנייה אחת. אם הבן אדם אומר שהוא בוגד, שהוא בוגד בדעות, בוגד במדינה, בוגד בזה, היום זה כאילו הפך... הקפד במילים שלך. כשביבי נתניהו אומר בתגובה לכתבה בעיתון הארץ, רומז, שהבעלים של עיתון הארץ, בעברם, לא אלה החיים, אבל הוא רומז את זה ככה בצורה מתוחכמת, הם נאצים ועזרו לנאצים, הוא מתיר את דמו של עמוס שוקן. משום שכשאתה תהיה אחראי על המילים שלך, כשאדם משמיע מילים כל כך חמורות, שלכאורה נותנות לגיטימציה לעשות מעשה, מה אנחנו אומרים על נאצים? החוק להשיא הדין בנאצים בעוזרם. אז מה שאתה אומר, שביבי נתניהו סלש גל אמיר, שהוא מסית. אני אומר שביבי נתניהו משחק בדלק ובגפרורים בעת ובעונה אחת. הוא עשה את זה בכיכר ציון. בכיכר ציון, כשדוד לוי שמע שאומרים בדם ואש, הוא עמד על המרפסת ליד נתניהו, כשהוא שמע שאומרים בדם ואש את רבין נגרש, הוא ירד מהמרפסת, ביבי לא ירד מהמרפסת, ואני אומר שעכשיו ביבי עושה את אותם דברים, הוא מוציא הודעה לעיתון הארץ, בעקבות הכתבה שהייתה ביום שישי, על איך הוא מטפל בתקשורת הישראלית, הוא הוציא הודעה שרומזת שבעלי הארץ הם נאצים. עכשיו, ברגע שאתה אומר דבר כזה... אני למשל, אני וצופי לא שמעו את זה, עד עכשיו שאתה... ברגע שאתה אומר דבר כזה, אתה מעודד אדם כמו יגאל עמיר,
לפרש את המעשים שלך בדרך שהוא שיגאל עמיר המתואב פרש, ולעשות מעשה. לכן שכל מילים. מותר להגיד על ראש ממשלה שהוא עושה דברים איומים ונוראים. מותר להגיד על ראש ממשלה שצריך להפיל אותו בבחירות. מותר להגיד על ראש ממשלה שהוא מושחת. מותר להגיד על ראש ממשלה שהוא לוקח כסף. מותר להגיד את כל הדברים האלה. אסור להגיד כל דבר שהופך בעיני שומעים מסוימים את ראש הממשלה לבין מוות. עכשיו בוא קצת נצמד לעובדות, כי זה גם כן דבר חשוב. אנחנו רק נצמדים לעובדות. לא, שנייה, בוא נצמד לעובדות, כי זה דבר חשוב. אני מדבר מהחוקר שישב ובילה עם יגאל עמיר כמה חודשים טובים. יגאל עמיר לפני ההסתה, וזה לא קשור להסתה. זה כן קשור להסתה. אני אומר לך, אני ישבתי, מאיזה חוקר שמעתי, ישבת? מה? אתה מוזמן. היה תוכנית שלמה באחד התוכניות המובילות בפריים טיים. הוא יצא לרצוח אותו על חנכת איזה גשר כמעט שנה לפני, זה הרבה לפני בדם ואש ואת המדי נאצים ורבין בוגד, כמעט שנה קודם. הוא פשוט זה לא הצליח, לא, הרי ניסה כמה פעמים, אתה בטח יודע את ההיסטוריה. עכשיו, עובדתי את הבן אדם הזה לא הושפע משום דבר, הוא הלך על דעת עצמו. נכון. מה שאתה אומר זה לא נכון, זה פשוט לא נכון עובדתית. אתה יכול לעיין בדוח ועדת שמגר. אני הייתי שם מתמחה בוועדה הזאת, הגענו על ראש האגף לעניינים לא ערביים, חזיקה לו, זה פשוט לא נכון. זה גם לא תואם את מה שיגאל עמיר אמר בעצמו. יגאל עמיר בעצמו ועוד איך הושפע מהאווירה, הוא גם אמר שהוא הושפע מהאווירה, הוא אמר שהוא קיבל החלטה אישית של עצמו, הוא לא הסגיר אף רב שאמר לו לעשות את זה, אבל הוא אמר, אני חשבתי שזה המעשה באווירה הציבורית, הכל כך קשה שהייתה נגד רבין, זה המעשה שצריך לעשות אותו. אני השליח שצריך לבצע את המעשה הזה לטובת עם ישראל. כשאתה מייצר לגיטימציה כל כך ברורה, כל כך, אתה בעצם מנרמל את הצעקה הזאת שאומרת, בדם ואש את רבין נגרש. הכרזות האלה שמלבישות כפייה, אגב היום מלבישים כפייה גם על ביבי וזה אסון, וגם על הילד שקד, וגם... וזה אסון, כן. וזה אסון. ואנחנו לא שומעים את אותם אתה ביטויים. אתה שומע מצוין, תסלח לי. איך שזה עולה, זה יורד באותו יום. סלח לי מאוד. כשזה היה בתקופה של רבין, הדברים האלה היו תלויים בדרך לירושלים, וזה לא ירד מהקירות במשך חודשים. מי היה צריך להוריד? היום, מי מוריד את זה? רק נתניהו. כשנתניהו... מי הוריד? עזוב נתניהו. מי הוריד את זה? אתה אומר נתניהו. אני עונה לך. אתה אומר נתניהו, זה הפרצוף של הממשלה. אני עונה לך. מי שמוביל את ההסתה, ומי שרואה שההסתה באה מהמחנה שלו, צריך לדפוק על השולחן בקול גדול. מי היום מוריד את השלטים כשהם נתלים? כל שלט שעולה היום, אני עונה לך. אני עונה, מי מוריד? אני עונה לך, כן. כל שלט שעולה בפייסבוק, אתה ישר רואה, הביקורת הכי קשה מגיעה מצד שמאל, התלונה למשטרה מגיעה מצד שמאל, ותוך שנייה המשטרה מטפלת בזה, וזה יורד מהאינטרנט. אז המשטרה מטפלת, אז מי השם שלא טופל? המשטרה, שמה שלא טופל. לא, זה ממש לא נכון. אתה אומר, היום עולה, היום בתוך יום יורד על ידי טיפול של המשטרה, אז זה לא טופל ולא נשמע. רובייס, שמע, אתה יכול לחשוב שאתה רוצה לחזור לתקופה הזאת ושהכל בסדר. אני לא רוצה לחזור לתקופה הזאת. ושרק המשטרה שמה, זה זכותך לחשוב ככה. לא, אבל אני אומר, היום יורד, היום יורד. בוא לא נהפוך את זה לוויכוח על דף גמרא. כי אפשר להתווכח ככה לבוקר, אתה הרי לא מאמין למילה שאתה אומר. אתה מבין שזו הייתה תקופה מכוערת, זו הייתה תקופה שחורה ומבישה בתעודות מדינת ישראל. כשאתה תראה את ההפגנה בכיכר ציון עכשיו, אתה תעלה את זה לשידור, אתה בעצמך תבכה. זה דברים שאסור להם לחזור אף פעם. זה זוועות נוראיות. אסור לנו לחזור יותר למקומות האלה. לא, אני רק אומר, אני לא אומר, אל תגיד ואל תצדיק. לא, אני לא מצדיק שום דבר. רגע, אני לא מצדיק, אני רק אומר שהיום, היום זה מטופל על ידי המשטרה, ואז זה לא מטופל על ידי המשטרה. גם נתניהו מבין שהוא תדלק את זה אז, ועכשיו הוא מגיע לאותם דברים. הוא אמר את זה פעם? כן, אמר את זה כמה פעמים. אמר את זה כמה פעמים ברעיונות, שהיה צריך להוריד את הטונים בצורה הרבה יותר משמעותית. לא רק הוא אמר את זה, אמרו את זה מנהיגי ימין אחרים, אמר את זה הרב יואל בינון בצורה הכי חדה והכי ברורה, מיד אחרי הרצח. אמרו את זה הרבה מאוד מנהיגי ימין אחרים. עיקו על חטא מאוד מאוד... כבד, שהם עשו כמנהיגים מול המחנה שלהם. לא יודע איך נכנסנו לפינה הזאת. כן, אז בוא, אתה יודע, בוא לא נהפוך כל דבר. לא יודע איך נכנסנו לפינה הזאת. יש דברים שמותר להגיד, זה שעה מכוערת בתולדות ישראל. כן, טוב. לסיום, אני כן רוצה לחזור על הפנייה שלך
לציבור החרדי. איפה אתה רואה חיבור? אנחנו היינו ביחד בדרום אפריקה, אתה סיפרת לי שפעם ראשונה, בגיל 48, היית בקבלת שבת. כן, אבל מה זה קשור? אני בן אדם חילוני, אני יהודי חופשי, אני לא... אני לא בא בטענות. אני אומר, ופתאום, כאילו, מה השינוי הגדול שאתה אמרת? וואלה, אני רוצה... זה לא קשור. אני יהודי חופשי, אני אשאר יהודי חופשי, אני יהודי חילוני. אני בתפיסת העולם שלי, בעולם שלי, במדינת ישראל, כל הקבוצות צריכות להיות שותפות לדמוקרטיה, הן צריכות להיות מיוצגות בחול, לא רק בפרלמנט ולא רק בממשלה ולא רק בבתי המשפט ולא רק בפרקליטות. אני מאושר שיש היום... ואתה תייצג לצורך העניין אותי בכנסת. עזוב רגע כן, אותך. כן, שנייה, בוא נגיד אני מתפקד אליך. אני רוצה שכשאתה תסתכל... קודם כל בוא נתחיל... ואתה תהיה הנציג שלי. לא, ברור, אני ברור לך... אגב שאם אני מתפקד למפלגת העבודה, אני מצביע לא, עליך. זה בסדר, והיא לא תתפקד בשבילי, אני ארוג אותך, אבל זה לא קשור. אני אומר משהו אחר לגמרי. בעולם שלנו שאנחנו חיים, אני רוצה שכשאתה תסתכל על שלטון, וכשאתה תסתכל על בית משפט, אתה קודם כל תראה אנשים כמוך. אתה לא תראה רק אנשים שנראים כמוני. לא, כי... אבל אתה רוצה שאני אתפקד... רגע, עזוב רגע את ההתפקדות. אני אומר, ממה מתחילים? מתחילים מזה שאני רוצה שאתה תסתכל בית המשפט העליון. אתה תראה גם שופטים חרדים, אתה לא תחשוב... אני לא בטוח שאני רוצה לראות את אייכלר ואת מוזס ואת ליצמן ואת... עזוב שמות. את ויינרוט אתה רוצה לראות בעליון? כן. כן, אז עזוב שמות. כן. יש שמות אחרים. אני רוצה שבעולם שלנו... אני אראה אנשים כמוני בכל מוסדות השלטון, וגם אתה, וגם במשטרה, וגם בצבא, וגם בפרקליטות, וגם במוסד. האמון שלנו ביחד במערכות שלטון החוק והדמוקרטיה יהיה הרבה יותר גדול. מסכים. אז בוא נתחיל מזה. אני חושב שבעתיד לא יהיה צורך במפלגות מגזריות. אני חושב שבעתיד יהיו כמה מפלגות גדולות. המפלגות הגדולות האלה יהיה בהן גם ייצוג של חרדים, גם ייצוג של חילונים, גם ייצוג של סרוגים. חרדים יהיו בתוך הרשימה. בוודאי, בוודאי. מי מתמודד כרגע, אתה יכול להגיד לי על שמות חרדים? עזוב שמות, כי אתה יודע שבדיון הזה שהיינו, בדיון הראשוני שהיינו, בצדק, אני מבין את זה, אנשים הגיעו באומץ גדול, הם לא כל כך רצו להצטלם, הם לא כל כך רצו לחשוף את הפנים, כי אומרים, רגע, אל תעשו עלינו סיבוב. אנחנו רק הגענו לשמוע. אגב, הם היו מבסוטים. אני הופתעתי מהדעות השמאלניות של כולם שם. של כל החרדים שהיו שם. הם היו מבסוטים מהדיון. הם אמרו שהם יבואו לדיון אחר. הם יבואו לדיון נוסף. חלקם התראינו אפילו לעיתונים שדיווחו על זה. נכון. אבל לאט לאט, לא לבלוע אנשים ולא לגרום לזה שזה. לכן לא, אני שואל, בסופו של דבר, אני רוצה, זה כאילו שאלה מקדימה. אתה חושב שמנהיגה כמו מיכל צ'רנוביסקי לא יכולה להיות ברשימה לכנסת בעשירייה הראשונה? אני אשמח, אין לי בעיה שהיא תשאר למה זה אושר גדול? למה זה אושר גדול? אני כל כך אשמח אם זה יקרה. כי אתה תביט ברשימה לכנסת. אני כל כך אשמח על הלבד, ותראה מישהו שלא אומר לך שום יפה. הנה אני נותן הצהרה, אם מיכל צ'רנוביצקי נכנסת לרשימה, אני מצביע מפלגת העבודה, בניגוד לדעתי הפוליטית. התקדמנו. לגמרי, הנה נתתי הצהרה. כי פקדנו אותך, כבר פקדנו אותך, ועכשיו אתה גם מצביע מפלגת העבודה. היא פנתה לי שאני, לא, אני אומר לך, כאילו, זה כל כך בנפשי. זה אושר. עכשיו, למה זה אושר? זה אושר גדול. כי זה לא במפלגת החרדית. בגלל שאנשים כל כך מודרות במגזר החרדי, על ידי הציבור החרדי. אז אני אומר שאני אומר לך, שבניגוד לעמדתי, אם אני אראה אישה חרדית במפלגת העבודה, אני אצביע בניגוד לדעתי, אני אצביע הצבעת מחאה, כמו שהצבעתי בשתי המפלגות, שתי הבחירות האחרונות. תחליף את המילה במחאה בהצבעת השראה. הצבעת השראה. המילה יותר מגניבה. רגע, אז אני, שנייה, אני אומר, אני דווקא אומר, אני חושב, אני רוצה שאתה תייצג אותי, נכון? שזה אתה רוצה שאני אצביע לך ואני איתך. שגם אני אייצג אותך. כן, כן, כן. יש לי שאלה. יגיעו שאלות חמות כמו הליבה. עבודות הרכבת בשבת. איפה נוכל לגשר בינינו? נוכל לגשר גישור גדול. אני בכלל חושב שהסטטוס קוו הישראלי צריך לעבור שינוי עצום. אי אפשר להחזיק הסדר שקיים עשרות שנים, שהוא לא מתאים למציאות. העולם מתקדם, העולם השתנה, ההסכמות צריכות להשתנות. פעם בכלל לא הייתה שאלה של מסחר בשבת. לא היה מסחר בשבת, היה מאוד מאוד... לא, יש משהו סוציאלי, תשמע. רגע, בוא, אני יותר מסכים עם מה שאתה חושב. אני בטוח אני רק אומר פעם... שאם לא היה לי שבת, הייתי איש מת. אני יותר מסכים מה שאתה חושב, אני רק אומר שפעם, בכלל זה לא הייתה סוגיה, כי כמעט לא היה מסחר. ביום חול, אז בטח לא היה מסחר בשבת. המדינה הייתה קטנה, הערים היו קטנות, שטחי המסחר היו קטנים, הכל היה מאוד מאוד מצומצם. היום העולם השתנה, ונהייתה גם בימי שבת תרבות של קניות, כי היום הצריכה עלתה פלאים,
יש אזורים עצומים למסחר שלא היו פעם. אנחנו צריכים לדבר על זה. אנחנו צריכים להחליט איפה אנחנו מסכימים, איפה אנחנו לא מסכימים, איך אנחנו רוצים להקטין את זה מבחינה סוציאלית, מבחינה יהודית. על כל הדברים האלה צריך לנהל שיחה, ואתה תופתע לגלות... איפה ננהל את השיחה הזאת? אתה תופתע לגלות שסוציאל דמוקרטים כמוני, כמו אנשים במחנה שאני נמצא בו, יגיעו איתך להסכמות הרבה יותר גדולות מאשר קפיטליסטים מהליכוד. כי אנשים שמגיעים מהמקום הסוציאלי הזה, אני יכול, אתה יודע מה, בספציפית בעניין של עבודות, לא עבודות בשבת, אלא כאילו פתיחת מרכולים לצורך העניין, פתיחת מסחר, אני מסכים איתך, אבל בעניין של עבודות הרכבת, בעניין של לימודי ליבה, זה לא שאני, אני בעד לימודי ליבה, עזוב עכשיו את ה... אתה לא יכול לשלוף דוגמה ולהגיד לי איך אני מתמודד איתה. אני אגיד לך למה. זה היה פשוט הדוגמה האחרונה. לא, כי אני אגיד לך למה. כי אני מוכן להגיע איתך להסכמות מרחיקות לכת, הרבה יותר קיצוניות כלפיי ממה שאתה מדמיין. אם אתה... תן לי, עזוב. אני אתן לך דוגמה, אני בעוד שלושה משפטים אסיים את זה. כדי להגיע להסכמה הזאת, אני אגיד לך מה הכי חשוב לי בחיים. אתה תגיד לי מה הכי חשוב לך בחיים. אני אתפשר על דברים שחשובים לך בחיים והם פחות חשובים לי בחיים, ואתה תצטרך להתפשר על דברים שחשובים לי בחיים מבלי לפגוע באמונות חייך. למשל, אם תראה את ההסדר כדוגמה, הוא לא הסדר שאתה צריך להגיד כזה ראה וקדש. אני אתן לך דוגמה. פרופסור גביזון והרב מדן התיישבו תקופה ארוכה מאוד מאוד מאוד, והם עדיין מעדכנים את זה. ויצרו הסדר של סטטוס קוו, חדש, בכל תחומי החיים, שהוא שונה לחלוטין מההסדר שבן גוריון יצר במכתב המפורסם לפני עשרות שנים, לחזון איש. אני רק אומר לך, לפעמים מותר לשנות דברים. אם אנחנו נשב ונדבר, אתה תגלה שההסכמה שאני מוכן להתקרב אליך היא הרבה יותר קיצונית ממה שאתה מדמיין, ואתה תגלה שהבקשות שלי הן הרבה יותר צנועות ממה שאתה מדמיין. אבל כדי להגיע לשם צריך לנהל שיחה. כדי לנהל שיחה, להבין שאנחנו נשארים לחיות ביחד. זה לא רק יהודים וערבים נשארים לחיות ביחד. אני בעולם שלי, אני אומר לילדים שלי, ואתה שמעת את זה, כי אנחנו היינו תקופה ארוכה ביחד, גם אם הייתי יכול לעשות בלחיצת כפתור, לחיות במדינה שהיא רק חילונית וליברלית, אני לא הייתי מסכים לזה. אני רוצה לחיות במדינה שיש בה יהודים, ויש בה ערבים, ויש בה חרדים, ויש בה סרוגים, ויש בה אנשים שהם מתנחלים. אני לא רוצה לחיות במקום שאין בו אנשים מסוגים שונים, מאמונות שונות, אבל זה לא אומר שבגלל שיש לך אמונה שונה, ודרך אחרת, אנחנו לא נשב לדבר. אנחנו לא נסכים על הכל, בחיים לא נסכים על הכל. אני לא אתשטש דברים שאתה בעצמך לא תתשטש מהצד שלך. אבל דחילק, בוא נוריד את האשטג. אתה יודע, זה כל כך, היו היה הדבר הזה. זה כל כך, אתה יודע, לפעמים אנחנו נראים כמו מטושלח לילדים שלנו, כשאנחנו מדברים בשפה שמצחיקה את הילדים שלנו. אתה, לסיום, עשית הרבה תהפוכות פוליטיות, אם ככה בקצרה נזכיר, אתה פרצת לחיינו בתקופת ברק, היית רוח החיה מאחוריו, אחרי זה הקמת מפלגה ביחד... עם רני בלר. עם רני בלר. כי במאי אתה צריך לדעת. לא, אני לא זכרתי את השם שלה. הוא קודם כל קולגה שלך. הוא יוצר נהדר. קולגה מעורר את השראה. הוא יוצר נהדר, הוא יוצר חברתי, הוא יוצר... הם קנה בו, זאת אומרת, היה איזה... יש לך גם בזכות עצמך, אתה... כן, לא, אבל אני אומר, כאילו, אין הרבה... זה שהוא מעורר השראה זה יפה, אבל גם אתה מעורר השראה אצלו. היום בדיוק יצא לי לדבר איתו עליך, כי אמרתי לו, לאן אני עולה? אז אתה מעורר השראה בדיוק כפוך. אני אגיד לך, אני ראיתי איזה סדרה שהוא עשה על סגירת מפעל ועל... שביתה. שביתה. בעיניי, מעטים היצירות הכל כך חשובות, חברתיות, שפתאום ככה פוגע לך בבטן. בתוך הבטן. בתוך הבטן, שאתה מרגיש מה מרגיש הפועל הזוטר הזה שמרוויח בעבודת כפיים 5,000 שקל, והאלו מלמעלה ככה רומסים את זכויותיו כאלו בכלום, באבחת... באבחת סגירת שלטר. כן, לגמרי. אבל אני אומר, עשית, הלכת לשם, הלכת למפלגת העבודה וקשלת, לא הצלחת להיכנס לזה, שילמת על זה גם מחיר אישי לא קטן. אם אתה לא מצליח הפעם, הלכת כבר על כל הקלפים, אתה היום נמצא, היום היית היום בערוץ 20, כאילו אתה נמצא בכל זה, מה תעשה? אני מאמין בנרטיב הבסיסי של עמנו, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, לא משנה כמה זמן תארך הדרך, לא משנה כמה עליות יהיו וכמה ירידות יהיו. אתה דבק במטרה גם אם אתה לא נבחר עכשיו? אני דבק במטרה שלי,
אני לא מרים ידיים, אני אף פעם לא מתייאש, אני אף פעם לא מוריד את הראש. וגם שחוטפים בומבות וחוטפים בומבות, אז גם אם הראש קצת יורד, הוא צריך קצת להתרומם במהירות חזרה ולהתמיד. טוב, אתה הבטחת לי שלא נריב כל כך מאחורי הקלעים, אמרת לי, אתה תראה, לא נריב כל כך כמו שזה ניצחת, בזה ניצחת. נו, אבל אנחנו כבר עשינו את השיחה הזאת לתוך הלילה, שהסתכלנו על הר השולחן. לא, לא, אני אגיד לך, לפני, אני לא יודע למה, כאילו, שעשיתי איזשהו הכנה למפגש. טוב, אנחנו נעשה עוד כמה מפגשים כאלה, אז אנחנו נדבר קצת על מה. צפית בשישה פרקים מתוך הסדרה שלך, חלקם הכרידו אותי, אם הם נכונים, מי שלא צפה סרטוני השיטה בגוגל, לא מוכר לראות את זה. סרטוני השיטה, אני רוצה להגיד לך, אני לא מוכן לקבל שזה אמיתי, כי אם זה אמיתי... קודם כל, ברור שאתה מקבל שזה אמיתי, כי חלק מהדברים שסיפרתי עליהם ב-2013 כבר התבררו כנכונים. אז אתה יכול להניח שגם החלק השני שעוד לא התברר, עוד התברר. אני יכול להגיד רק דבר אחד, עובדתית, אף אחד לא תבע אותך דיבה על זה, וזה היה, אם זה היה כל... זה היה שקר מוחלט... אז כנראה שאנשים היו טובים דיבה. אתה יודע שנתניהו טבע את העיתונאי איגל סרנה על סטטוס בפייסבוק. את רביב דרוקר הוא טבע כבר 1,000 פעם, גם את בן כספית, גם אחרים. אותי הוא לא טבע, והוא מוזמן לעשות את זה. זה לא מאוחר, אין לזה עליין קשור. אז אני עשיתי עליך תחקר, וכן פתאום עלה לי, אני נראה לי שהאובססיביות שלך היא קצת מעבר לנתונים. התמדה, תחליף את זה, תחליף את זה במילה התמדה. לא, נראה לי זה היה אובססיביות וזה לא התמדה. תחליף את זה במילה התמדה. זאת הדעה האישית שלי. כשאתה אומר על משהו אובססיבי, אתה רוצה להקטין את הבן אדם, תחליף את זה במילה התמדה, זה יותר טוב. טוב. איפה אני אומר על נתניהו אובססיבי? כשהוא עושה משהו לא מוסבר. אין לי בעיה עם אנשים שעושים משהו שנראה לי משונה. אני לא רוצה לפתוח את הדיון הזה. לא, אני רק אסגור לך את זה. אוקיי. כשמישהו עושה משהו שנראה לי משונה, אבל יש לזה הסבר, יש לזה נרטיב, אז זה בסדר גמור. כשאני רואה את נתניהו עושה מה שהוא עושה עם התאגיד, ולא מצליח להסביר את זה לאיש, ואפילו לא מנסה, אז אני אומר לך, זה בורד שיסובב בראש. אני יכול... קשה להסביר את זה, אני חושב שזה ברור לגמרי. יצר גולם, ושיתברר בדיעבד, שהופך להיות יותר שמאלני מערוץ 10. ושילחו כספי המיסים לעזאזל, ואז הוא מקים... ואם לא, אז הוא ישלם כל שנה חצי, או 600 מיליון. ואז הוא מקים גולם חדש, והוא אומר, אני אשקם את רשות השידור הזו. לא, עזוב, צריך לסגור את כל השידור הציבורי. אז אתה אומר שגם בזה הוא מרמה, אוקיי. אני מקווה שהוא מרמה בזה, ושיסגרו את כל השידור הציבורי, ואת גלי צהל, וכל ישראל יכולים להחזיק את עצמם, הם אחלה תחנה, והם יכולים להחזיק את עצמם, שיחזיקו את עצמם. הגיע הזמן שאני לא ישלם על טלוויזיה, ושיעקלו לי את הבית, אם אני לא... כבר לא מקלים, כבר אין אגרו בייס. לא, אני יודע, אני סתם אומר, אני יודע, נכון. בוטלה אגרה, עדיין יש... יאללה, בוא נוריד את האנשים זה, להמשיך, מתחיל שידורי ספורט עכשיו. כן, אז עד כאן דברינו לערב. תודה, תודה ל... היה כיף. היה, כן, היה מלחיץ. איך אומר אבי, אני לא הכנסתי שאלות בגלל שיש פה, היה קצת, אנשים יצפו בזה בשידור חוזר, כי המסנו יותר מדי על הפס הרשת, אז הוא לא זרם כל כך חלק, ואנשים ירדו, אבל הם יצפו בזה בשידור חוזר, אני מאוד מקווה, וידידנו אבי כהן אומר, יש לכם את זה ביותר ויכוח. אז עד כאן דברנו לערב, ותודה ענקית לדיני שניהלה פה לבד את כל השידור. לגמרי, מה, אלופת עולם. כן, הנה, אתם יכולים לראות שם אחרי הסדרה שם, ניהלה שם את כל העניינים בכישרון רב. אני באתי כבר, המצלמות עמדו מחוברות, אז באמת, סחתן עליך דיני, ותודה רבה, ולילה טוב. בכיף, היה כיף להתארח פה. We'll be right back.